correspondent, Trey Yingst, has been up all night, is standing by with all the details. Trey, what can you tell us? Yeah, Laura, following that Israeli attack against Iranian nuclear facilities and top IRGC leadership overnight and into today, the Iranians have responded with 3 waves of ballistic missiles. This is Israel's version of the Pentagon, the Kiryat. And the building on this compound was just hit. Please go back. Go back, please. Go back, please. You can understand here, it's very tense at this specific location because the Iranians are now targeting the defense establishment of Israel. And so I'm going to have my cameraman pan up here to this building just across the street from the Kiryat. And so מאוד תושבים יקרים, אנחנו פה בזירת ארץ מורכבת מאוד. הסכנה הכי גדולה כרגע, מעבר למה שנקרא כרגע, זה אלפי אנשים שהגיעו לכאן סקרנים וסקרניות. יש כאן עוד סכנות בתוך הזירה, ויותר חמור. כמעט בוודאות, צפויים מחכים נוספים בתוכו. חיזור של אלפים שנמצאים כאן, סכנת נפשות. פגיעה נוספת ולא מרסיסים שעלולים ליפול כאן, סכנת חיים. מעבר לכך, שאתם מסתכלים את החיים שלכם. אוקיי. יואו! יא בני זונות. יואו, אני בהלם. אני בהלם. יואו. אני בשוק. אני פאקינג בשוק. פה יש